זו בדיחה נוראית, אני מצטער שאני מדבר על השואה. זה לא יפה, לא יפה, לא יפה. אוקיי, אני לא אדבר יותר על השואה, אף פעם, אף פעם, אף פעם, אף פעם. רק בדיחה אחת, טוב? לא. טוב. בכל אופן, באמת, רמי לוי, ואני מדבר, כי זה לא סתם אני חושב רמי לוי והשואה. זה חי אחד ליד השני, כי יש משהו ביהודים שאוהב את הסבל הזה, הוא אוהב לראות גם את השני סובל עוד יותר. אז אתה מסתכל, ואז אתה משלב דברים ביחד, למשל יש את זה שגם משלב קניות וגם עושה עסקים ביחד, והוא רודף אחריך, אתה בוחר עגבניות, איציק! אתה צ'ק תקח ממנו! הוא בוחר ככה ביחד. עכשיו יש לו גם, יש את אלה שעושים שתי שיחות ביחד ובוחרים פלפלים, ככה, אוקיי? לאה! מה בשבילך כל יום, חכי רגע, מה? תוציא את הצ'ק, רגע אני בוחר את הפלפל, איזה פלפל להביא? זה כן. אוקיי, עכשיו אתה לידו, זה נכנס לך פה, כאן, אתה אומר אני אברח, אתה מגיע לגלידות, ימי, איזה גלידה? איך הגעת אליי? הוא כל הזמן עוקב אחריך, כאילו הוא רוצה משהו ממך ואתה בורח. עכשיו, אתה מגיע סוף סוף לתור של הגבינות, אתם מכירים את הבני זונות שאומרים לך, תשמור לי, והולכים? עכשיו, אני בתור בן אדם מוסרי, פתאום מתחיל להתפתח לי רגש מחויבות תהומית. למה? לכלום. כי אין פה כלום! שום דבר, נאדה, הוא הלך! אבל אני מתחיל להזיע. מה יקרה אם הוא יפספס את התור? ואם הוא יגיע ופתאום ייקחו לו את התור, ואני מתחיל להסתכל, איפה הבן זונה הלך? הוא נעלם! כלום! עכשיו אני מגיע לתחילת התור, הוא אחריי. אבל אני צריך לריב עם זה שמאחוריי, שיש פה מישהו, הוא אומר לי, אבל אין לי אף אחד. אני אומר לו, כן, הוא כאן, אני מתחיל ללכת איתו מכות, ציפורניים. רק לשמור לו את המקום להוא, הוא בכלל הלך ההוא, די, גמר. הגעת לגבינות. סוף סוף. 10 ישראלים ככה עומדים, עצבנים. למה עצבנים? למה בראש התור עומדת אחת, גם מגמגמת, גם חסרת ביטחון, וגם לא יכולה להחליט, וגם רוצה לטעום מכל גבינה. אז הפועל הערבי שרוצה לנקום בישראלים, מבסוט, חלאס, כל הישראלים ככה. יש להם דמיונות בראש. אני אקח את האישה הזאת, אני אשתול אותה בתוך הלבנה, ואני אשים את הבולגרית עליה, ועליה את הגבינה הצהובה, ואני אכניס לטוסטר, ואני ככה אכנס אותה ושתמות. אפשר אולי לטעום את הבולגרית בשילוב הלבנה מהרדוף ביחד, ולעשות איזה קומפלקס של קוקטייל טעמים? כן, למה לא גברת, אני אביא לך את הכל, מה שאת רוצה. הוא פתאום אדיב, הוא מחייך, יוצא לו וכל הישראלים מאחורה מגרדים את הביצים ואת הכל, אני לא יודעת אם כדאי עכשיו לקחת את הגבינת עיזים הזאת או לשלב אותה עם בולגרית מגד או כל מיני כאלה. בהם מאחורה יש להם כבר, וואו, אנחנו נחנוק אותה ככה, הראש יצא פוף ככה, ואחר כך את הידיים נתלוש לה פלף, פלף, ואחר כך נשים אותה ברצפה ונחרבן עליה, כך שתמות, תמות, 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 תמות. זה בגבינות, ואז אתה מגיע להוא. תגיד, אתה יכול לתת לי גבינת העמק 400 גרם? מה שתרצה, אח שלי, מה שתרצה, על עיני, הנה, אתן לך. אתה כבר בסיוט. אתן לך את הגבינות, הלכת משם, איך שהלכת הוא אחריך, איציק! מה עם הצ'ק? נחמני, הבן זונה! אתה לא אומר את זה. כי ברמי לוי אתה לא מראה סבל. אתה שומר, הכל בפנים. אתם יודעים איפה הסבל ברמי לוי? בתור. יש אנשים שמגיעים לרמי לוי כדי להתפרק תרפויטית. יש להם, וכולם מבינים את זה. כולם כבר אדישים. אתה הולך ברמי לוי עם העגלה, מיליון דברים עליך, פתאום אתה שומע צעקות מהתור. וואדה! למה הוא לפניי? מה אמרתם? אתה יודע, הבן אדם צריך להתפרק, תן לו. וואדה! וואדה! נרגעתי, תודה רבה. והיא רושמת לה בקופה, טיפול תרפויטי, לקחנו עוד 10 שקל, כך, יש לך את הכרטיס של רמי לוי? כן, אוקיי, בבקשה, אוקיי, תודה רבה לכם, באמת, היה כיף להיות ברמי לוי, עכשיו אני מרגיש ממש רגוע.